חברים, איזה כיף לראות אתכם שוב פה. אתה... אהלן ליאור. מסתתר לי שם. אני כאן... כן, לא, המסך פה. נחבא. כיף לבוא שוב אחרי ששברנו את האינטרנט, נראה לי. שברנו את הרשת. כן, כל אחד פה נהיה עומרי קנדה ליום אחד. אני כבר קיבלתי הצעות... האביב לא יכול להסתובב ברחוב, נראה לי. קיבלתי הצעות כבר להנחות פודקאסטים אחרים ולהשתתף, זה היה מה באמת... אתה אומר? בפודקאסט של הפסיכולוג פה שהיה לפני. ממש שהזמין את האולפן לפנינו. הילדים מהגן. בכל מקרה, כיף לראות אתכם שוב, אני ממש שמח שיצא לנו. לתאם זה לא הכי קל. היום אני רוצה להציג אורח חדש, ישן אולי, לחלק מהאנשים שצופים בבית. יתיר, רונן, נעים מאוד. למי שלא מכיר, הוא עובד בתל אביב, מם תל אביב. העיר, בעיר. הוא בעיריית תל אביב. קבוצת הכדורגל מם תל אביב, אספן ותיק. הוא למעשה זה שהכניסתי לתחום, אני צריך, אשתי מקללת אותו כל פעם שהיא פוגשת אותו. דש הילד. כן, וזהו, אז בואו... לפני שככה מתחילים, אמרנו עוד מראש, אולי זה גם בקטע שגם לספר טיפה, כל ההקלטה היום, אני לא אגיד לזכרו, כי זה לא אולי זה, אבל... לזכרו, לאורו. כן, לציין גם את המאורע הזה שהשפיע על הקהילה פה, ובן אדם שהשפיע מאוד, אלעד זהבי. זאבי, סליחה, טוב שאתה פה. ובוא... תן איזה כמה מילים עליו כאספן, מה... אני יודע שהכרת אותו ממש טוב, ונשמח לשמוע קצת. כן, אז אלעד ואני מאוד מאוד התחברנו בתקופת זמן מאוד קצרה. אני ידעתי שיהיה לי קשה, אז כאילו באמת כתבתי את הקטע הראשון, אמרתי שאמור להיות סוג של פתיח, אז כאילו... דבר רק למיקרופון. כן, ואני מצטער אם יהיה לי קשה, אבל אחלה. תמשיך. סורי. אז דבר ראשון, אני רוצה להתחיל בהודעה הראשונה שאלעד כתב לי, שככה הכרנו בעצם, כשהוא פנה אליי בפייסבוק, לא היה לי מושג מי הוא, זה מה שהוא כתב. אהלן, האמת שרציתי לכתוב לך די הרבה זמן. כאספן קלפים ותיק, למי שאני מבין שהוא אספן ותיק כמוני, בגלל שבעשור האחרון פלוס אין כאן דרך לקנות קלפים, וצריך כל הזמן להזמין מאי-ביי, יצא שאני כבר בקושי מכיר אספנים רציניים של NBA בישראל. זה קצת התעורר כאן לאחרונה בפייסבוק, אנחנו מדברים אגב על תחילת 2021. זה קצת התעורר כאן לאחרונה בפייסבוק, כשהשוק העולמי הוצף במשקיעים שגילו מכרה זהב, אבל רובם המוחץ לא התחילו עם זה לפני מחזור הדראפט של ג'ייסון טייטום, ולא יודעים מה זה אפר דק או דנקן גו נאץ. התחלתי לאסוף לפני 30 שנה בכיתה ג' בתקופה שפניני ייצרו רק מדבקות לאלבומים, ולא היו מונופול מעצבן. עם השנים מיקדתי את האוסף יותר בחתימות וממורביליה. נגנבתי מהקטע של אלן יוסטון, ככה באמצע החיים. כיף גדול, to make a long story short. רגע, משום מה זה עשה לי העתק הדבק. נגנבתי מהקטע של פתאום חתימה של טייני ארצ'יבלד או אלן יוסטון, ככה באמצע החיים. כיף גדול. To make a long story short, אשמח לראות בהזדמנות אוסף רציני אחר של מישהו שלא התחיל לאסוף אתמול. לשזוף עיניים, בתמונות, להיפגש, למכור, לקנות, להחליף. פתח סוגריים, לא החלפתי עם מישהו קלפים מאז כיתה י'. זה יהיה קטע. לאחרונה התפנה לי זמן בנסיבות לא משהו, אבל האסקפיזם של הקלפים דווקא עושה לי טוב. אז אם גם אתה בעניין, בעתיד הקרוב או הרחוק יותר, אשמח. שתהיה שבת שלום. אלעד ואני מעולם לא החלפנו קלפים, החלפנו זיכרונות. פה ושם קנינו קלפים, אבל בעיקר רכשנו חברות. נפגשנו הרבה, שזפנו לא מעט, ושיתפנו המון. קלפים עבורנו היו חוויות, היו חיבורים עם אנשים אחרים. קלף שמזכיר את אבא, כזה שמזכיר את אמא, או את אחותי, או את אחותו. קלפים עבורנו היו כלי, היו תרופה, היו גם מועקה לפעמים. הם היו בריחה והם היו חיבור. גם למציאות, גם לדמיון, גם לאחרים וגם לעצמנו. זה עד עכשיו בלתי נתפס מבחינתי שאפשר להכיר אדם בגיל כזה, שהמוח שלך כבר די מקובל לדברים שאתה אוהב ולאנשים שאתה מוכן להכניס לחיים שלך, או אשכרה גם להתעניין בהם על אמת. ולהתחבר ולהיות חבר אמיתי בזמן כל כך קצר. למי שראה את הסרט אינטרסטלר של כריסטופר נולן, אפשר להגיד שהחברות של אלעד היא כמו כוכב מילר. שם שעה על כוכב הלכת הזה שווה ל7 שנים על כדור הארץ.
ככה אני מנסה להסביר לעצמי איך נהיה לי חבר כל כך טוב על פני פרק זמן כל כך קצר. זה כל כך לא פייר שדווקא הסמל הזה של הטוב והיושר וההוגנות והשל פעם והערכים והרעות וההדדיות נפרד מאיתנו בשלב כל כך מוקדם של החיים. מצד שני, אם חושבים על זה, אז 4 שנות חברות על כוכב אלעד זאבי שוות בעצם ל-245,280 שנה של חברות על כדור הארץ. אז בעצם אני צריך להגיד תודה. תודה על הזמן הזה שניתן לנו ביחד. בבוקר יום שישי, ה-27 בדצמבר, 27 בדצמבר, נערכה הלוויה של אלעד. גם לשם הגעתי עם הסוואטשרט הזה של וינס. בלילה של אותו יום פרסתי את כל אוסף קלפי הווינס קרטר שלי על השטיח בסלון. וינס היה הקטע של אלעד ושלי, גם ג'ייסון וויליאמס, אבל וינס היה הדבר. והנה אני יושב בליל שישי, כשלמרגלותיי אולי אוסף קלפים לעין בלתי אספנית, אבל מה שאלעד ואני היינו רואים מולנו במקרה הזה, זה פסיפס שלם של החיים שלנו, ועכשיו גם של המוות. אז קודם כל תודה על זה שהקדשת את הזמן על בשיחה הזאת. רגע, אני מרגיש שהווליום שלי לא זה. אז חשוב מאוד, ואני חושב שזה דווקא מעביר אותנו לנושא הראשון שרציתי להתעסק איתו בפודקאסט, סוג של, נקרא לזה פרק ראשון, שמה שהוא יקריא פה למעשה, זה החלום שלנו. יכול לעצור אותך רגע? כן, סליחה. הוא גרם לי... ואין לך רגשות אתה, חסר רגשות לחלוטין, זה טקסט של ספר. שבר אותי. תחזור למצלמה, תנתב את המצלמה. לגמרי. אני לא הכרתי אותו אישית. אני הכרתי אותו אבל שמעתי דברים חיוביים. לא רחב מדי, אין ספק. שמעתי האמת לרוב מאנשים מסביב, את כל הסיפורים עליו. כן. ואתה יודע, אין אחד שהוא לא נגע בו, אם זה למשל אילי, שיכול לספר לך, אילי היה מנהל איתו שיחות על בסיס שבועי, ברמה שאתה יודע, הם נכנסים לעומק של קלפים, עומק של שחקנים, בקיצור, הבן אדם היה חיית כדורסל, ו-rest in peace. כמה זה קשה לקרוא הודעה מהצ'אט במסנג'ר עם אותו אדם, שאתה לא יכול לכתוב לו יותר. זה הדבר הראשון שאני עשיתי גם, שהלכתי, קפצתי ישר לראות מה ההודעות שהתכתבתי איתו. זה שורט את הדעת. עם אלעד דיברתי על דירוגים ועל... לא, שהוא שלח לי כתובת, כאילו, אני זוכר, לפני שנתיים הוא נכנס לאיזה מיסטרי או ברייק, ואני רואה את הכתובת, ופתאום כאילו, אני אשכרה שלחתי לו דואר לאותו בן אדם. כן. זה לא... אני לא הכרתי אותו, אבל אני יכול להגיד שאפשר לקחת את זה גם, שבמדינה שלנו קשה למצוא דמויות שהן קונצנזוס בצורה כל כך... כן. ממש ככה. חד משמעית. כן, גם זה זה היה אומר הכל. גם זה... לכל אחד יש מוות במשפחה, וזה הכל קשה, אבל הדברים שיש סיפורים מסביב זה, ודמויות סביב זה, זה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, זה כמו עכשיו שזאב רווח נפטר, כל המדינה סביב זה, זאת אומרת, יש מצב שזה... הוא נגע באיזשהו, זאב רווח נגע באיזשהו מקום, לכל אחד יש איזה זיכרון. להבדיל, כן, זה כאילו יש פה איזה סיפור רחב יותר, זה הרבה יותר כואב. אבל שהוא קרא את ההודעה מהמסנג'ר שלו, אני כאילו... אני אומר, אני... אי אפשר לכתוב יותר. הייתי אמור, לא יודע איך להגיב לזה, כאילו. ממש, כן. איך אני אמור עכשיו להמשיך את ה... ועוד לקלל. אז הנה, דווקא אתה הצלחת להרים אותנו עכשיו. תגיד, זה מה שהוא היה רוצה, ככה תשכנע את עצמך. שתקלל. לא בטוח. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד בנושא הזה, דווקא מה שהיה בשיחות שלי מעד, מה שמאוד אהבתי זה, אין הרבה אנשים כאלה בקהילה, ואחרי הפודקאסט שלנו וגם קצת לפני היה כל מיני הודעות, אני לא אגיד, לא משנה עכשיו זה, הקהילה שלנו לא בנויה לזה, הקהילה שלנו עוד לא שם, נכון. הקהילה שלנו, כל מיני אנשים שהרשו לעצמם, אני, כאילו, זה בסדר, גם אני לפעמים חוטא בזה להגיד, הקהילה פה, כאילו... מה, אני רוצה במשפט כזה כל אחד שיתאר לי את הקהילת הספנים במדינת ישראל. אם אתם רוצים, אני אתחיל עם זה יעזור לכם, אם לא... כל אחד, מי שרוצה לקחת לעצמו את החלק. אני אתן את זה באיזה משפט אחד כזה לפני ש... תפנה. אני אתחיל רגע רק משהו קטן להגיד אני על הקהילה, ואז אולי זה ייתן לכם את הראש משם. יש שני דברים כאילו שמרכיבים שהם המאפיינים הכי בולטים לקהילה, שהם משפיעים כאילו על איך שהיא נראית. אחד, זה שאנחנו בסוג של אי, מדינת אי, זאת אומרת להביא קלפים לפה מאוד מאוד קשה. חד משמעית. אתה מבין? ויש כל מי שמצא קיצורי דרך ופה ושם מצליח גם לאסוף וגם... זה מאוד מאחד דרך אגב. כן. הקושי הזה מאוד מאחד בקהילה. כן, וגם
גם העניין השני, וזה לא נעים לי להיות גזען, לא כושי, אבל יהודי. זה משהו כזה בראש היהודי, בגישה, לא נעים לי לומר את זה. לא, נעים. זה מניע את זה. בוא נגיד שאם לא היה אנשים שרואים בזה כסף או היבט כלכלי, או אתה יודע... כפרה 90% וואטנות זה יהודים. עזוב את הוואטנות גם. אני מדבר איתך גם הגולדין, המילה גולדין לאנשים, אז זה מה שאולי מניע לפעמים ומביא את האנשים. גם יהודי. כן, גם. לא היה לי מושג. כן, אתה בא גולדין. שלו יהודי, הוא יהודי, הוא יהודי, כן. טוב, תוריד בהקלטה, אפשר לעשות לה מהלך? קיצר, אז זה לדעתי שני המאפיינים שלה, וזה משפיע על כל זה. והדבר האחרון רק שאני אגיד, זה שבסופו של דבר הקהילה, היא מה שאנחנו כמנהלים, כל אחד פה מנהל בתחומו, היא יתייחס אליה. תתייחס אליה בכבוד, תכבד אותה, אל תירק לבאר שלה, חד משמעית. וזה הקהילה, תבנה אותה. לאט לאט היא בסוף, אתה יודע, היא בחיתוליה מה שנקרא. זהו, סורי, הייתי חייב... לא יודע אם חיתוליה, אני חושב שנעצור את כן. הקטע של חיתוליה, אנחנו לא בחיתולנו. מה, יש פה שתי סוגים לדעתי, אם אני לוקח רגע את המושכות לכיוון שלי. יש שתי סוגים של אספנים, יש את האספנים שזה החבר'ה שיושבים פה, פלוס דור יותר ותיק, שאני מדבר על 4, 5, 6 שנים ואחורה יותר, שלפני שנוצר אמנם חלקם באו בעקבות אייפ לוקה והאייפ של 2020, עם הכדורסל אנחנו מדברים, ובכדורגל זה מהמונדיאל בערך, שפתאום נהיה הקפיצה הזאת. הקורונה היא... כן, לא, אייפ קורונה, אבל שיצר את... אייפ קורונה זה אייפ לוקה. אחריו, כמובן, 2020 עם השנתון. זה הג'ה, נראה לי בדיוק. ג'ה, כן, אבל לוקה זה כאילו הבוסט של הקורונה, כי אף אחד לא נגע בלוקה, ופתאום שנכנסה הקורונה, בתחילת 2020, שזה כאילו 19, אבל שם פתאום כולם חזרו לחפש את לוקה בטירוף. פתאום הקלפים הפכו להיות אישי. אני חושב שהג'ה וזיון הקפיצו אותם. כן, עכשיו בוא נזיז את הכדורסל מהסיפור, בכללי הספורט. מה שנוצר פה זה שמאז, כמו שציינת עכשיו את גולדין, גם אמרתי את זה בכל מיני שיחות, יש את החלק הזה בקהילה של לפני גולדין, ויש את החלק של אחרי גולדין. כל החבר'ה שבאו אחרי גולדין, זה אנשים שבאו עם דרייב, הם לא עובדים בלאט לאט כמו שאנחנו עובדים, או בכיפיות הזה של האספנות באמת. הם ישר מ-0 ל-100 על אוטומט. איך שהם נכנסו לתחום ב-0 ל-100. זהו, זה רק הייתי חייב לציין את ההבדלים. אני רק אגיד שאתה מדבר על המונח קהילה, אבל יש לי בעיה עם המונח הזה. כי קהילה מבחינתי זה משהו נכנסתי אליה, לא חתמתי, שמה? של גיי, זה עלה. תוריד את זה. דבר למיקרופון. שהגעת לקהילה, יש לך איזה משהו שאתה יודע, מוסכם על כולם, לא חתמת על שום דבר, אבל פה אנחנו חלק מקהילה, אבל יש אנשים שהם לא רואים את עצמם חלק קהילתיים, נקרא לזה ככה. אבל הבסיס הוא אותו בסיס בין כולם. אני לא חושב. לא, איפה הלכת? אין בסיס בכלל. לא, יש אנשים שונים עם מניעים שונים, כל אחד עם המניעים שלו, וזה בסדר, אני לא אומר שצריך להיות מניע אחד שמאחד את כולנו. אבל זה כמו שתרצה שלי ולך יהיה את אותו דרכים וגישות בתחום. לא. לא, זה... ממש לא. אף פעם לא יכול להיות שכולם יהיו... יש פוליטיקה בכל דבר. יש פוליטיקה בכל דבר, זה אין פה ויכוח. פשוט הקווים המנחים הם שונים בין אדם לאדם. מה ההגדרה שלך, אביב, לקהילה בישראל? אם אתה יכול ככה לתמצת את זה. מאפיינים או לא יודע איך. אני אתחיל בזה שקהילה בשבילי, הקהילה הזאת היא בשבילי שאם אתה עכשיו לוקח את זה ממני, כאילו לקחת ממני כבד או כליה, או... אם אתה לוקח את זה, ככה אני מרגיש. מצאתי מקום עם אנשים טובים. זה הקהילה או הובי? מה מהם? זה כאילו מה מהם זה, מה יותר, הקהילה, ההובי או השילוב? אותו דבר מבחינתי, היינו-הך. זה יכול להיות גם אספנות של משחקי וידאו, כן? יצא בטעות שבהייפ קורונה נפלתי לעניין הזה, ואני אוהב גם ספורט, אז זה לא במקרה. אבל בשביל אם אתה לוקח את זה ממני, אז אני כאילו לקחת לי כליה, ואני מאוד שמח להיות פה עם כל החבר'ה, ועוד חבר'ה נוספים. אני מאמין שלי זה לשמר את זה כמעט בכל מחיר, ולא סתם אנחנו פה מגיעים בשעות לא שעות להקליט את הפודקאסט הזה. כל השאר הוא פחות חשוב בעיניי. להשאיר את זה חי ובועט בצורה ישרה, הגונה, מקסימום עזרה של הוותיקים לצעירים, וכל אחד בדרכים שלו. זה מה שהכי חשוב בעיניי, אם עניתי לשאלה, אם זאת הכוונה.
אוקיי, לא, כן, זה באיזשהו מקום הזה. מה ההגדרה והמאפיינים של זה? איפה אתם רואים אותה עוד כמה שנים? למעלה, למטה, משהו כזה איפה הייתם אולי רוצים לראות אותה? השאלה אם אנחנו הולכים לכיוון של כלל הקהילה, או שאנחנו מפרקים אותה כדורסל, כדורגל וכדומה? לא, כלל הקהילה, אני חושב. כלל הקהילה, אספנות ספורט, חד משמעית, רק עולה. אני יכול להגיד... זה רק עולה, כי... שנייה, סליחה שאני עוצר אותך, כי עוד פעם, תצא עונה 3 של גולדין, אוקיי. ייכנס עוד. יבוא גל נוסף. זה גלים שבאים גלי גולדין. אני לא רואה את זה רק עולה. אגב, רואה את זה רק עולה. כאילו, כמה זמן כל אחד התחיל את הקטע שהוא מגדיר את עצמו? התחלתי לאסוף קלפים, או... ליאור, אני ופרנקו מהמם. כבר כמעט 6 שנים. לא, רגע. אני אוסף מה שאני מכיר את עצמי. לא, אבל אני אוסף כל דבר עולמית, מקצועית. לא- שקשור בספורט. ברמה של ירחונים משנות ה-90 וכדומה. כן, אבל בספורט... אבל אם אנחנו מדברים על חושב קלפים, מדברים על כקלפים, מהמם. אני את התחום של הקלפים אמיתי הכרתי בערך בזמן שלהם, אולי קצת לפניהם, אולי קצת אחריהם, באותו אבל טיימליין מה פלוס שש מינוס. שנים קורונה, אנחנו. כאילו... שלושתנו, אתה... אפשר להגיד, כן, אפשר להגיד. הוא הכי ותיק ב-2013, בעצם, כן. סביב הסטיקרס, כאילו זה מה שפתאום לא, אז אני... חזרתי לזה, ואז, אני חושב לפני 2 וקצת אולי, משהו כן. כזה, התחלנו, דיברתי עם אביב בהתחלה, נכון. ועם אילי, ואז נכנסתי ליותר תחום של נכון. הקלפים. אבל אז- כאילו אני מ-2012 עוד במדבקות, דברים כאלה. מדבקות, אז בדיוק, אתה מדבר על מדבקות, אז הזכרת לי שאני בכלל כאילו ממש עתק עוד, כאילו, כל כן, המאץ' גם זה, עתק גם וכל זה מה הזה, שהיה. שהייתי שהיה אוסף תוספים את שאני כל הייתי הטירוף בן הזה, 8, כן. אני אוסף סופרגול. אם זה נחשב. אז זהו, אז לא, כאילו... בטח שזה נרשך. כאילו בתכלס כולנו אספנו מדבקות כילדים, כן, בין אם זה בוודאי, חבורת נכון. הזבל או כן. עד הזה, אבל כאילו כשאנחנו נכנסים לקלפים שאנחנו מכירים, הקשיחים, הזה, אז 6 כאילו... שנים... דרור, רועי, סליחה, אתה בעצם הכי ותיק פה. הפוך. הוא שנתיים... בקלפים אני הכי פחות ותיק, אבל... בקלפים הכי פחות? הכי 2013 כאילו... 2013 היה לא, מדבקות. אתה נראה לי הכי ותיק. כן, לא, אז זהו, אז אתה הכי ותיק פה. ההבדל, מה שאני רוצה לתת קונטרה, ונראה לי שזה יהיה התפקיד שלי היום על כל מה כן. שתגידו, זה ההבדל העצום הזה בין אספנים לבין משקיעים. נכון. ואולי גם הקושי בלשחרר קלף, כאילו, שגדלת איתו, שהוא יצא לך בחבילה בכלל בסיטואציה מצוינת, שהוא יצא לך, הוא לא שווה כלום. היום אני ידעתי שקובי ימות בהתרסקות מסוק, כן. כאילו, וכל דבר שלו יהפוך לזהב. לא. אני את כל הקובי אבל- שלי החנפתי בשחקנים אייזאה וכאלה שבכלל לא רוקיז, לא ידעתי מה זה רוקיז. הבאתי את כל האוסף קובי, זה היה לי מלא כאילו קלפים, ותיקח, תביא לי אייזאה, תביא לי רודמנים, תביא לי כאלה. אגב, גם עם כל הכאילו ותק והניסיון וזה, אני פחות שחיתי בעניין המסחרי של זה, וגם בתקופת הקורונה עשתה לי ההפך. כאילו, בתור מישהו שאוסף את זה גם מבית ספר יסודי, מכיתה ה', כאילו. אני היום בן 37. ואתה מגיע למצבים אולי הפחות יפים בקהילה הזאת, שתמיד, כמו בכל דבר בעולם, כאילו, בואו לא נהיה תמימים, יהיו כאלה שינסו לנצל את זה. חד כן. משמעי. יש הרבה גם אז- בלי קשר ובגלל בקהילה זה שעושים את זה, גם התפקיד לצערי. של אלעד במקומות האלה היה כל כך חשוב, כי אני זוכר את הכנסים שקרו, ואלעד תמיד היה כאילו שמח לדבר ולספר ולשמוע ולמכור ולסחור, וזה בכאלה שהוא היום הקציב, אלה כאילו יהיו, אני לוקח בשביל לנסות זה. אבל בסוף אם היה מגיע אבא עם הילד שלו, והילד שלו היה מסתכל בקלפים, כאילו, ומתלהב מקלפים שהם גם יפים, או כאילו מנצנצים או זה, אז ילד היה בא לקראתו. הוא היה מוכר לו 2 ודוחף לו עוד 2 ככה במתנה. אלעד, בלי קשר, זה מה שאני אולי משהו אסתכל את שכולנו הפרק, אני נוהגים חושב שאנחנו לעשות, לקראת דרך אגב. הסוף של הפרק הזה, להגיד, תהיו אלעד. כאילו, וזה מה שהיה, כאילו, אלעד היה מפרגן לכולם. הוא היה, אנשים היו נלחמים איתו לשלם לו לפעמים, אני יודע. הוא היה מפרגן תמיד, הוא היה יודע למי קצת יותר קשה והיה עוזר לו. תעזרו תמיד למישהו זה, במקום עוד 5, 10 שקלים, 20 שקלים, תאמינו לי, זה רווח הרבה יותר גדול. אני אז חושב שרוב הקהילה יכולה להעיד שאנחנו מנסים להיות... מנסים, ברור, מקסימום אלעד. זה השאיפה. אגב, אני... שאני לא הכרתי עוד דרך אגב. לפני עוד אני- שהכרתי את זה, אז תמיד אמרתי, אני אהיה אביב. באמת, אני אומר לך, כן. אני יודע שזה, בלי להחמיא לך, אני לא לא. אחמיא לך הרבה. אמרתי לך, היה לי אחד שהוא שטן בזה, ואחד שזה המלאך אתה הטוב, המלאך, המלאך אז הטוב. אתה היית המלאך הטוב. אתה יכול להגיד מי השטן. אני לא אגיד מי לא, השטן. תגיד. כן, זה- היום אני השטן. זה מה אני שמנחה ככה. אותי, כי כמו שאמרתי כמה משפטים קודם, כדי לשמר מקסימום את התחום, אתה חייב להיות ככה. כן, כן. כדי להעצים את התחום, לשמר את התחום. הקלפים הם לא רק
הפילטר פרצ'ס היסטורי באי-ביי. תאמין לי, אין משהו שכואב יותר מלבוא לפגוש מישהו שמכרת לו קלף, והשחקן נפצע, התרסק, הערך שלו ירד, זה מבאס, ומכרתי לו במחיר הוגן לפעמים, לא ניסיתי לעקוץ אותו, אבל משהו, אתה יודע, קרה לאיזה שחקן. אהבתי את הלפעמים, הלפעמים היה חשוב. לפעמים. תראה, אני אגיד לך יותר מזה. זה קורה, הערך של קלפים יורדים. אני, מבין כולם פה, יש לי הכי פחות רגש לקלפים. אני לא מתחבר רגשית כל קלף אצלי למחירה. זאת אומרת, המסחר אצלי הוא הרבה יותר מרגש ומענה, אבל אני שם את זה בצד, ואני רוצה לשמר את התחום, ובגלל זה השאר הכלים יותר חשובים לי. כמו שאמרת, לא רק less sold באי-ביי ו-less... כן, אבל אתה יש לך... אבל אני איש של מסחר יותר. יזן, אין לי רגש כל כך כמוך לקלפים, לצורך הדוגמה. כן, אבל זה גם צריך לגדול לתוך זה. זאת אומרת, אתה יודע, היום בראייה של כל כך הרבה שנים אחורה, זה מתחבר לך לתקופות, אתה יודע, הייתי שולח סבא וסבתא שלי לארצות הברית עם דף A4 בוורד, כאילו, של רשימה להיכנס לחנויות הזויות בברוקלין, כאילו, למצוא קלפים בודדים. אז כנראה זה גם איך שגדלנו. נכון, כן, נכון, זה הגישה של איך התחלת לעשות. אני זוכר בתור ילד, היינו לא משפחה... אני רוצה לראות איך תדבר בעוד 10 שנים מהיום, על התקופה הזאת של הקורונה, גם היא תיראה לך בפרספקטיבה שלה, אז אולי כמשהו קצת יותר מרגש. כאילו זה מאוד טרי, סך הכל. אני רוצה להגיד לך שאני לא יודע, עוד 10 שנים, אבל מגמה נגיד ששמים מאוד לב אליה בשנה האחרונה, שהטראפיק של הקהילה גדל מאוד. כן. תודות לקבוצות יותר, ויותר חשיפה של התחביב. אז באמת רואים הצטרפות מאוד של הרבה מאוד דם חדש לקהילה. זה די מהסיבות הלא נכונות, אבל כן. אבל אז רגע, אני רוצה לקחת את זה רגע. מאוד מאוד מקובל. אני רוצה לקחת את זה בדיוק למקום הזה, שהרבה מאוד אתה רואה אנשים שמחפשים את ה-easy money, את הכסף המהיר, וזה לא תמיד, זה לא התחושות הנכונות. זה לא קיים. זה לא קיים. לא רק זה לא רק פה אבל. צריך להבין את זה, כלל עולמי, זה מגמה כלל עולמי. זה שאתה עכשיו אתה יודע, מייחס אותה לפה, כלל עולמי, כולם מחפשים את הכאן ועכשיו. אבל עם זאת, אני גם רוצה להגיד שיש גם איזשהו שינוי שאני מרגיש אותו באופן אישי, שאם עד לפני שנה היו הרבה יותר אנשים שיראו לכל הכיוונים, אני כן מרגיש שיש קצת יותר מיקוד בשנה האחרונה. חד משמעית, ברור. כבר לא כל דבר נקנה, לא כל דבר מדבר לאנשים. כבר, סתם דוגמה, אני אקח את הדוגמה, תיתן לך את הדוגמה הכי פשוטה. ממוספרים שעד לפני שנה היית יכול למכור אותם, היום כבר לא מדברים כמעט לאנשים. ברור. אז אתה כן רואה איזשהו מגמה של מיקוד, אני רואה את זה כאיזשהו משהו כן חיובי. אבולוציה. כן, אנשים כבר, אתה יודע... זה חיובי מצד אחד, מצד שני המיקודים גם. אני אסביר, המיקודים, יש מיקודים. נכון. אנשים מאוד ממוקדים היום, הרבה מעבר, בוא נגיד אפילו חצי שנה אחורה, ברמה כזאת. חד משמעית. אנחנו מתחילים לחרוג, סורי ש... אני חייב רק להכניס את הקטע הזה. בכדורגל, סתם לשם דוגמה, אתה לא תראה כלום חוץ מברצלונה וריאל שנסחר. כאילו זה לא מעניין אף אחד כל השאר. כל המסביב זה יכולים להיות שכיר בגרוש. שער ירקות. אתה מבין? אבל יש, אני רואה לפעמים קהילות של ליברפול, ואני רואה כי עדיין זה אחוזים מאוד מאוד נמוכים לעומת מה שאתה... הייתי שמח לראות... זהו, כל השאר לא מעניין. הייתי שמח לראות באמת יותר מגוון, דייברסיטי, יותר אנשים מחפשים את הרוקיס, את הג'ון דורן, אפילו דזירה דואה, את השחקנים האלה. איך הוא דחף אותם בכוונה, יא אלוהים, כן. קלאודיו צ'ברי. הוא עשה לי טובה, הוא לא אוסף אותו. אחרי זה אנחנו מנטרים איזה קלפים ושולחים רשימה. לא יודע, אם באמת אתה רוצה לסכם את זה, תנסו אולי כל אחד, אולי זה נאיבי קצת, אבל כאילו שם התחלנו, למצוא איזה משהו אחד שכן מרגש אתכם, שאתם כן מתחברים אליו ברגע, שיהיה כאילו הבסיס לאסוף, ושתוכלו בלי קשר לשווי, מה עושה לכם את זה. ותנסו להבין מזה, והכי חשוב, לשמור על הגינות, גם אם אתה עושה את זה כי הריגוש הוא בכסף, גם אם אתה עושה את זה בשביל ההשקעה, לשמור על ההגינות, כי אחר כך יכול לבוא איזה ילד חמוד שרוצה להתחיל את זה, ושנה אחר כך הוא יגלה שדפקו אותו, וישרוט אותו קדימה. אתה בקשר עם ליאור, הוא יכול להגיד לך... כן, אם מדברים על כאלה שדופקים, אז אני סבבה. תודה רבה. לא יודע מתי הוא דפק פעם אחרונה. האמת לא, זה לא קורה הרבה. לא קורה הרבה. יאללה, נעבור לנושא הבא, אני אעשה את